היי לכולם וברוכים הבאים לעוד ולוג. אז היום זה היום האחרון שלי בערד סופית, כמו שסיפרתי לכם בוולוג הקודם. אני נשארתי עם אחי כמה ימים וזהו, היום אבא שלי בא לקחת אותנו, הוא כבר הגיע, יש לנו סידורים אחרונים והוא כבר ישים אותי אצל טל והם המשיכו לצפון. אני כן אצלם לכם את הדירה החדשה ברגע שאני אגיע לשם, כמובן לא יודעת אם אני אצלם לכם את כל הדירה, אבל את החדר שלי אני אצלם לכם. רציתי להראות לכם, אתם זוכרים שעשיתי הגרלה אז מהטיול בקורפו, אז איריס המהממת שקיבלה את החבילה, זה הגיע אליה והיא תינגה אותי וזה נראה מה זה יפה באמת. אז תתחדשי ותהני, והאמת נראה לי אני הולכת לאמץ את זה שכל טיסה לחול אני אעשה לכם חבילה קטנה מדברים שאני אוהבת ואני ארכיב לכם ככה משהו נחמד, כי אני הכי בעד לפנק את הצופות שלי שעוקבות אחריי ובאמת מפרגנות והכל, אז הכי באהבה. תראו את המגן שלי, הזמנתי אצל דוד אלי מגן חדש של קיילי, הוא מצחיק כזה נחמד. זהו, נראה לי שניפגש בהמשך היום ונתראה עוד מעט. אני והקורקינט שלי, אני בטל נוסעים לתל אביב, אז אני אקח את הקורקינט ואני חושב שאני רוצה לטייל שם. בוא תשים את זה. יש לך בעיה ב... זה רק מהמפתח. תביא. דרך כלל, תכנס ככה? לא יודעת, נראה לי שכן. לא, שלא. תכנס. שמקפל אותו, כאילו, אבל אם כך קפל אותו. מעניין אם הוא נכנס לך. טוב, אז אנחנו יצאנו, אנחנו נוסעים ליפו, לטייל קצת. אולי אני אצלם לכם קצת משם, נראה. אז זהו, אנחנו נוסעים, טל בדיוק עצר למלא אוויר בגלגלים של הרכב. זהו, שיהיה לנו נסיעה טובה ואנחנו נפגש עוד מעט. למה זה כזה חשוב? מאמי, מותר לי לאכול או שאני... מותר לך, תאכל. תאכל? אני מסכימה, חיים שלי. בתיאבון. תשים תבלין. היי כולם, אז האמת שאני כבר צילמתי לכם סרטון ובגלל זה אני ככה מאופרת. החלטתי שאני הולכת לעשות יותר, כאילו אני אנסה לעשות יותר ולוגים, גם אם זה מהיום יום יותר ולא בהכרח טיולים ונסיעה למקומות ויציאות, כי הרגשתי שהיה לי ממש כיף סתם לצלם, לדבר איתכם, לחלוק איתכם. אז אפילו אם זה מחיי היום יום ובישולים, בישולים כאילו, אתם יודעים, השניצל שאני יודעת להכין, אבל לא משנה, העיקר כאילו להעביר כן ביחד את היום, זה נראה לי ממש ממש נחמד. אז תגידו לי אם אתם באמת בעד שיהיה יותר ולוגים יומיומיים. זה לא יהיה כל יום כי באמת אין לי מה להראות כל יום, אבל אני אנסה ככה אולי פעמיים בשבוע, פעם בשבוע לפחות, כן להעלות ולוג. ואני רוצה להראות לכם נעליים ממש ממש יפות שקניתי בזרה לפני כמה ימים, וזה הנעליים האלה.
ממש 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 אהבתי אותם. האמת שפשוט ראיתי, כי נכנסתי לזרה וראיתי אותם לבד על המדף במלא מלא נעליים, ולא היה להם מחיר, והם היו אחרונות מהסוג הזה, וזה היה בול במידה שלי, אז בדקתי כמה הם עולות, והם עלו 80 שקלים, שזה היה, כי זה היה במבצע, אז באמת לא חשבתי פעמיים וקניתי אותם. הם ממש ממש יפות ליציאה לקיץ, הקש הזה הוא נורא חזר עכשיו לאופנה, והן גם נוחות, אז זה בכלל יתרון, כאילו הנעל נוחה והיא נראית נורא יפה על הרגל, משדרגת לוק לגמרי, כאילו כבר מדדתי את זה עם בגדים, עוד לא לבשתי, נעלתי יותר נכון, אבל הן מאלפות, אז רוצו לקנות כי וואו, אני מטורפת עליהן. זהו, אני צריכה עכשיו לשבת לערוך סרטון, אז אנחנו נפגש עוד מעט, אולי אני הולך להכין לי איזה טוסט ואז אני אשב לערוך את הסרטון. ניפגש עוד מעט. היוש! אז האמת שבדיוק סיימתי לצלם לכם סרטון בכל הצהריים ואני רעבה, אז נראה לי שאני אכין פסטה. נראה לי כבר הבנתם שהמאכל האהוב עליי זה פסטה. טוב, זה גם, בוא נגיד, אני לא בשלנית גדולה, אבל מה שאני אוהבת אני כן יודעת להכין, אבל תמיד אני רוצה פסטה, אז נראה לי נלך להכין ביחד. אני אעשה פסטה רוזה. טוב, אז זה כבר די שקפקף, אז אני מוסיפה פפריקה מתוקה. כמובן מלח. וקצת פלפל. ואז אני אתן לזה כמה דקות להתבשל ביחד, ואז אני אוסיף את העגבניות. נשמע. בסדר, הייתי שתשארת אליי. כן, מה אמרתי? רציתי לבקש לך שתתקשר לבן אדם הזה עם הרכב. בסדר, אני מתקשר, אני משמע את הסופר של כמה תקרה. זה היה פה, אני מתקשר, בסדר? טוב, שלא נפספס, חבל. בסדר, טוב. טוב, עכשיו אני מוסיפה רסק עגבניות, כך אחת. כך אחת של רסק עגבניות, והמים של הפסטה מומלץ לשמור אותם, ולהוסיף קצת מים או מים רגילים, אז את המים של הפסטה התבשלה בהם, ואני מערבבת. ועכשיו אני מוסיפה ככה חצי כפית סוכר כדי לאזן את הטעם החמקמז של הרסק. אני ממליצה לעשות את זה כי אחרת יש את הטעם החמוץ. קצת סוכר. זהו, העברתי את הרסק לקופסה. לא לשכוח למעוך את הקופסה כי חתולי רחוב כאילו מחפשים אוכל ואז הם דוחפים את הראש והראש שלהם יכול להיתקע, אז תמיד חשוב למוח, אפילו אם זה קצת קשה, אז למוח עד הסוף שהחתולי רחוב לא ייפגעו מזה. זהו, ועכשיו אני אוסיף קצת שמנת לבישול כדי שזה יהיה רוטב רוזה, שזה הרוטב האהוב עליי.
להעביר את זה לקערה ולערבב. אם יש לכם איזושהי גבינה כמו פרמז'אן או משהו כזה עושים מנמעלה, זה הכי טעים בעולם, לצערי אין לי פה. זהו, עכשיו אני ארבב את הפסטה. האמת שזה מריח מעולה. זהו, הפסטה שלי מוכנה, ופוקוס, פוקוס, רגע, אור. הפסטה מוכנה, אני אשב לאכול ולראות פרנדס, זה מאוד מביך, אבל אני רק בעונה השלישית, כן, אני לא ראיתי את זה עד עכשיו, אני לא יודעת איך, כי ממש התאהבתי בסדרה הזאת, ובגלל שראיתי שהולכים להוריד את זה מנטפליקס, אחותי אמרה לי, טוב, את חייבת להתחיל לראות, אז אמרתי, טוב, אני חייבת לסיים את זה, לפני שזה יורד מנטפליקס, אז אני אשב לאכול את הפסטוש, ואנחנו נפגש יותר מאוחר. טוב, הייתי עכשיו קצת בסידורים, עשיתי סיבוב וקפצתי לסטוק, קניתי את הקופסה, הדבר הזה, שתכלס זה לסכום, אבל אמרתי שאני אנסה לסדר בזה את האיפור שלי, כי זה נראה לי ממש נוח, והאיפור שלי ממש מבוגן במגירה הראשונה, כי באמת אין לי כל כך הרבה מקום. אז אני אנסה לסדר את זה ואני אראה לכם איך יצא. יאללה, נתחיל. אז האמת שסידרתי את האיפור ככה, וזה הרבה הרבה יותר נוח. פה יש לי את כל הסיכות גומיות, ופה האיפור, מייקאפים, ברונזרים, שימרים, שטויות כאלה. זה הרבה יותר נוח ממקודם, הרבה יותר מסודר. אז מי שככה צריכה לסדר את המגירות שלה, אני ממש ממליצה, זה נוח. ואני חושבת שאני אסיים פה את הוולוג. זהו, אנחנו ניפגש בוולוג הבא, ואני מבטיחה לעשות יותר וולוגים מעכשיו, ויאללה, ניפגש בסדרה הבא. ביי!